לכולכם וערב שבת שלום. אני רוצה לקרוא לכם מספר נקודות מהזוהר הקדוש, דווקא על בלעם, פרשת בלק, שנדבר בדיוק על המצב ועל הנבואה שלקרות אותנו כאן ועכשיו בימים אלה. בוא ונשמע. אז אני אברור מתוך הזוהר את הדברים המאוד מאוד מיוחדים ופיקנטיים, כיוון שהזוהר הזה הוא ארוך מאוד, וזה ייקח אולי שעות לסיימו, אז אנחנו נהיה מספר דקות בלבד. פרשת בלק כתוב בזוהר הקדוש בספר דברים, כ"ב, ב' עד כ"ה. אשורנו ולא אתה, אשורנו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב, וקם שבט בישראל. אז אומר הזוהר הקדוש, שאמר רבי שמעון בר יוחאי, בכה ואמר, וי דגלותא התמשך, אוי לנו שהגלות הזאת מתמשכת, ומן יכיל למסבל, למי יכול לסבול אותה? והוא אומר, אמר לי, אי רבי רבי, אוי ואבוי, אילו היית יודע, אני תרגם ישר לעברית, כמה בלבול עשה הקדוש ברוך הוא ברקיע השמיים, בשעה שגזר ומסר לישראל ביד של אותה שפחה, ושהשתעבד תחת יד אדום. באותה שעה נכתבו פתקים ברקיע, שלא נחתמו בחותם המלך, קרא באלף, לשון קריאה, הקדוש ברוך הוא לכל חיילות השמיים, וקרא לגבריאל, שהוא הסופר, ואמר לו, בבקשה תחזיק את הפתקים האלה עד שהם לא יתחתמו, ובכה על בניי, ועשה להם מספד ואבל, ואביא את כל החילות של השמיים שישחררו אותי, ולא ינחמו אותי. כמו שכתוב בספר ישעיה, כ"ב, על כן אמרתי, שאו ממני ואמרר בבכי. וכתוב, אל תאיצו לנחמני על שוד בת עמי. זה היה הרקע לדברים שאנחנו נעביר לכם עכשיו, שהם הדברים הספורים שאני רוצה לבחור לכם, מתוך מה שכתוב כאן בזוהר הקדוש על זמננו אנו. אז הוא אומר, אנחנו מדברים על זמן שלא קרוב, זה היה לפני למעלה מ-3,000 שנה, בכל אופן הוא אומר לנו שעכשיו הדברים הם ממש ממש כואבים וחמורים, והוא אומר ככה, רגע, אני מעביר לפניי את הדברים של הזוהר, שכבר נכתבו איזה עידן ועידנים, וכתוב שם כך, יש הרבה מאוד ערבוב בין כל העמים, תרגום לעברית, ומי שלא רואה את המלך ששולט בדברים האלה, חושב שכל אחד עושה פחות או יותר מה שהם רוצים. כלומר, מאחורי כל הדברים האלה, הקדוש ברוך הוא מושך בחוטים, כדי שהדברים האלה ילכו בהחלט בכיוון שלנו, ואין לנו כל כך מה לדאוג, רק יש לנו הרבה מאוד להתפלל. הוא אומר, כאשר יקומו הדברים האלה ויתחברו, ישמע ברקיע קול גדול מאוד. והקדוש ברוך הוא ייכנס לתוך היכל האהבה, ויקח משם רחמים, ואז הוא יאיר את הנשמה של המשיח לפני שהיא באה אלינו. באותו עמוד הבוקר, ששם נגנז המשיח, נשארו משה רבנו והשכינה, באותו יום כמה שבועות. ואז הוא אומר לנו, יתקעו בשופר גדול, שכמובן הוא ישמע בכל העולם, השופר הזה, ותתעורר רוחו של מלך המשיח, שהוא בא מגן עדן העליון אלינו, יחד עם השבעה רועים של עם ישראל, שזה אברהם, יצחק ויעקב, משה אהרון, דוד ושלמה, משה אהרון, יוסף ודוד. והוא אומר לנו כאן, שלסוף 30 ימים, ילבש הקדוש ברוך הוא בגד של קנאה, ויתקע בשופר, ואותו משיח יבוא כקרני ראם קרניו. והוא אומר, בירח בול, בירח בול הכוונה, בירח בחודש של חשוון, יפלו שונאי ישראל, והתבערו כל אותם עובדי עבודה זרה מן הארץ הקדושה, יעברו מן הארץ, והם יתעוררו בקול גדול ובקרבות גדולים על העולם, ועוד שהם מגיחים על העולם, על כל בני העולם, התכנסו בני אדום על הארץ הקדושה,
ויתפסו שלטון במשך 12 חודשים. לאחר 12 חודשים האלה תתגאש ותרעש כל הארץ. ובאותם זמנים שהשכינה תהלך למערה של משה רבנו, ששם הוא נגנז בהר נבו, יתאמן באותו זמן להסתתר מלך המשיח 9 חודשים כירחים, כירח של יולדה, כמו מספר חודשים שאישה בעיבור. ואותם 9 חודשים יעבור עלינו הרבה מאוד צירים. בוא ונקווה שאנחנו כבר עכשיו בסוף הצירים האלה, כי כבר עברנו דברים קשים ביותר, הוא אומר כמעט בסוף, ובין כך משיח, שיעברו כאן את כל הצירים של 9 חודשים האלה, באותם 70 שנים, באלף השישי, יוליד וישלוט על כל העולם, מלך המשיח, ואותם 9 חודשים יראו בכל לילה, רכב אש וסוסי אש ברקיע, עד שעלי השחר. וכאשר יעברו 9 חודשים האלה, יבוא מלך המשיח מגן עדן, ואותו יום כל העולם יזדעזע ולפני בואו של מלך המשיח, וזה יהיה לקראת סוף האלף השישי שלנו כעת. והוא איננו וישמח ליבנו בעגלה וזמן קריב, ונאמר אמן. חלק ראשון.